קהל נכבד, ברשותכם. בזאת אנו פותחים את המושב ה-80 של חבר הנאמנים בטקס הענקת תוארי דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד, פרס שלמה בובליק, תוארי דוקטור לפילוסופיה לתלמידי האוניברסיטה העברית ופרסים לעבודות דוקטור מצטיינות. Ladies and gentlemen, we hereby begin the opening session of the 80th meeting of the Board of Governors and the ceremony conferring the degrees of Doctor Philosophiae Honoris Causa, the Bublik Prize, the degree of Doctor of Philosophy to graduates of the Hebrew University of Jerusalem, and the prizes for outstanding doctoral dissertations. אני מברך את סגן הנשיא לקשרי חוץ ולפיתוח משאבים, סגן הנשיא והמנכ"ל, סגן הנשיא למחקר ולפיתוח, סגני הרקטור, חברי הוועדה המתמדת, דקני הפקולטות ובתי הספר, דקן הסטודנטים ויושבי ראש הרשות לתלמידי מחקר היושבים על הבמה. אני מברך את משפחותיהם של מקבלי תוארי כבוד ושל מסיימי תואר דוקטור. It's our pleasure to welcome the Vice President for Advancement and External Relations, the Vice President and Director General, the Vice President for Research and Development, the members of the Standing Committee of the Senate, deans of the faculties and schools, the Dean of Students, and chairpersons of the Authority for Research Students, who are all seated on the stage, and we also warmly welcome the families of the honorees and the PhD graduates. גבירותיי ורבותיי, אני מתכבד להזמין אל הבמה את יושב ראש חבר הנאמנים של האוניברסיטה העברית, מר מיכאל פדרמן, את נשיא האוניברסיטה, פרופסור מנחם בן ססון, ואת רקטור האוניברסיטה, פרופסור אשר כהן. It's now my honor to invite to the stage the chairman of the Board of Governors, Mr. Mikhail Federman, the president of the university, Professor Menachem Ben Sasson, and the rector, Professor Asher Cohen. אני מתכבד להזמין אל הבמה את מקבלי תוארי דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד ואת מקבלת פרס שלמה בובליק מהאוניברסיטה העברית לשנת 2017. קהל נכבד, אנו נקום ונעמוד לכבודם. Ladies and gentlemen, we ask you now to please rise to greet our honorees. It's now my honor to invite to the stage the recipients of the degree of Doctor Philosophiae Honoris Causa. Angel Guria. Ruth Dayan, recipient of the Bublik Prize. Philippe Amon. Anna Broider. Ruth Heshin. Professor Dr. Christoph Engel. Professor François Engler. David Grossman. Nili Haronov Sikorsky. Professor Jeffrey Kahn. Professor
Professor Julia Kristeva. Michael Simon Kurtz. And Professor Martha Nussbaum. Kindly be seated, ladies and gentlemen. נא לשבת. אני מתכבד להזמין את מר מיכאל פדרמן, יושב ראש חבר הנאמנים, לשאת את דבריו. Mr. Mikhail Hederman, Chairman of the Board of Governors, will now address us. Ladies and gentlemen, good afternoon. It's custom that I will speak in Hebrew, but I just wanted to welcome you in English and tell you that this is probably the largest attendance of the Board of Governors in the very many last years, and this has probably has to do with the big and important group of honorary recipients this afternoon. נשיא האוניברסיטה, פרופסור מנחם בן ששון, המסיים את תפקידו כנשיא ב-31 לאוגוסט, ונבחר היום לנגיד האוניברסיטה לשנתיים הקרובות. רקטור האוניברסיטה, פרופסור אשר כהן, שנבחר היום לנשיא הבא, החל מהראשון לספטמבר. סגן נשיא לקשרי חוץ ופיתוח משאבים, השגריר יוסי גל, סגן נשיא למחקר ופיתוח, פרופסור שי ארקין, סגן נשיא ומנכ"ל האוניברסיטה, הגברת בילי שפירא, דיקני הפקולטות, ראשי בתי הספר, חברי הסנאט, חברי הוועד המנהל, הוועד הפועל וחברי חבר הנאמנים מהארץ ומחול, ידידים ואורחים יקרים. וכמובן, אלו שלמענם התכנסנו כאן היום במעמד חגיגי זה של טקס הענקת תוארי דוקטור לפילוסופיה ודוקטור לפילוסופיה לשם כבוד ולחלוקת פרס בובליק, מלווים בבני משפחותיהם הגאים אשר ללא ספק שותפים מלאים למאמץ הרב שהושקע על ידיכם לקבלת התוארים. ברוכים הבאים כולכם ביום חג זה לאוניברסיטה. חג שמח למשפחת האוניברסיטה העברית כולה. אני נפעם וגאה לעמוד בפניכם, מקבלי התוארים והפרס, ולברך אתכם מקרב לב ביום כה חשוב ומשמעותי לכם ולמשפחותיכם. במעמד חגיגי זה, ברצוני לברך את כל 450 משתתפי המושב ה-80 של חבר הנאמנים, ולאחל לכולנו מושבים פוריים, מעניינים ומוצלחים. השנה אנו מקיימים את המושב ה-80 של חבר הנאמנים, אך האוניברסיטה העברית חוגגת כבר את יום הולדתה ה-92. ובעוד מספר שבועות ניכנס לשנת המאה להנחת אבני הפינה לאוניברסיטה העברית לא רחוק מכאן. היה זה בט"ו באב תרע"ח, 24 ליולי 1918. בהנהגתו של דוקטור חיים ויצמן. היה זה כמובן אירוע מכונן בתולדות האוניברסיטה, אך היה זה גם אירוע בעל משמעות היסטורית בתולדות הציונות. כראיה, לימים דוקטור חיים ויצמן נבחר ליושב ראש חבר הנאמנים הראשון של האוניברסיטה, של חבר הנאמנים, לנשיא ההסתדרות הציונית ולנשיא הראשון של מדינת ישראל. בהגיענו למאה השנייה בחיי האוניברסיטה, אנו כולנו חייבים לעשות את כל אשר ביכולתנו על מנת לקדם ולשפר את מעמדה של האוניברסיטה העברית כמוסד המוביל למדע ותרבות בישראל וכמוסד אוניברסיטאי אוניברסלי בעולם. ולכם המסיימים היום, אנו מבטיחים להעמיד לרשותכם את כל האמצעים על מנת לאפשר לכם להמשיך ולשאת בגאווה את לפיד האוניברסיטה העברית שהוצת כאן בדיוק לפני 92 שנה.
יישר כוח, עלו והצליחו, ברכות חמות לכם ולמשפחותיכם. תודה רבה. תודה, מר מיכאל פדרמן. אני מתכבד להזמין את פרופסור מנחם בן ססון, נשיא האוניברסיטה העברית בירושלים, לשאת את דבריו. Professor Menachem Ben Sasson, President of the Hebrew University of Jerusalem, will now address us. יושב ראש חבר הנאמנים של האוניברסיטה העברית בירושלים, מר מיקי פדרמן, חברי חבר הנאמנים, חברי פרופסור אשר כהן, הרקטור והנשיא הנבחר, סגני הנשיא גברת בילי שפירה, פרופסור שי ארקין ומיוס יגאל, דיקנים וחברי המתמדת של הסנאט, המעוטדים לדוקטורים, אלה לשם כבוד ואלו אקדמיים, כבוד המזכיר הכללי של ה-OECD מר אנחל גוריה, בני משפחות ואורחים מן הארץ ומחוץ על הארץ, החוגגים עמנו, חוקרי האוניברסיטה, עובדיה ותלמידיה, כולכם חברי הקהילה האקדמית של האוניברסיטה העברית בירושלים, השותפים למעמד זה. הערה של הנוף, לא בהרבה ימים רואים את ים המלח בריאות כזאת, מי שבשורות העליונות יכול לראות אותו, זה מראה נהדר. המעמד הזה של חלוקת תואר הדוקטור מבטא באופן המזוקק ביותר את עיקר החיים של האוניברסיטה העברית בירושלים. המחקר, וביתר דיוק, העמדת דורות החוקרים הבאים כאן על הבמה הזו, יושבים מקבלי תואר דוקטור כבוד, פרס בובליק, והטובים שבמדעני העולם, אישי ציבור שהמחקר והאקדמיה בראש מעייניהם, ולצד כל אלו איתם וראש לכולם מסיימות ומסיימי הדוקטורט. השלמתם אתם את השלב האחרון בחיי ההומוס סטודנטיקוס. מכאן ואילך אתם חוקרות וחוקרים עצמאיים שמפלסים את דרכם בין המבריקים שבחוקרי העולם. אתם חתני דוקטורט של כבוד, משקיעים זמן, כישרון הנהגה, ניסיון חיים ומשאבים לקידום המדע והמחקר. ממש כמוכם, הדוקטורים החדשים ובני משפחותיכם שהשקעתם את הטובות שבשנות חייכם לעסוק במדע ובמחקר. זכיתם במלגות, בהערכה, בתמיכה ארוכה של המשפחות, וכל מה שאתם עושים, כולכם על הבמה הזו, נועד לתכלית אחת. להבין שאלה מהשאלות שהעולם מעמיד בפנינו ולתת לה פתרון מדעי ביקורתי. השנה מושב חבר הנאמנים עומד עם הפנים אל הדור הבא. לרבים נוח לעסוק באתמול של האוניברסיטה. האתמול של האוניברסיטה העברית הוא עתיר שנים, אירועים, ממצאים, רומנטיקה, מאבקים פוליטיים בתוך האוניברסיטה. האתמול חרוט בנוף הפיזי והאנושי של הקמפוסים השונים של האוניברסיטה העברית. מעטים יכולים להישאר אדישים לאתמול של האוניברסיטה. אולם אסור לנו לשכוח לרגע, כי חוסר האדישות לאוניברסיטה שלנו והרושם הייחודי שהיא מטביעה בלבבות דחפו אנשים לעצב חלומות, נבואות, חזונות, לחדש וליצור לה הווה מדומה לפעמים ומחר עם אין סוף. ספרות, שירה ומדע נוצרו באוניברסיטה ובזיקה אליה מתוך תחושה וידיעה שלא האוניברסיטה יוצרת את המחר, אלא האנשים שבאוניברסיטה, התלמידים שלה, החוקרים שלה, הם אלה שיוצרים את המחר של האוניברסיטה שלה ושלהם. זה גם היה החזון של מי שישבו במקום שאנחנו יושבים היום, בשנת 1918, בימי הראשית של האוניברסיטה העברית, בטקס הנחת אבני הפינה של המוסד העברי הראשון, בהר הצופים ודווקא בירושלים,
קם החזון המחודש לעיצוב המחר העברי של החברה בישראל, והוא מתחדש בכל גווני היצירה שלכם, תלמידים, חוקרים, מנהיגים וסופרים. באותו מעמד מראש הוקצו 12 אבני פינה קרוב לאירוע בט"ו באב בתרע"ח. ברגע האחרון התווספו עוד שתי אבנים, כאילו הם התכוונו לכבודנו, לכבודכם, לכבוד כולנו היום. אבן אחת נוצפה לכלל העולם, והאבן ה-14 שהונחה כאן הייתה לדור הבא. מעשה סמלי, טקס, והנציגים החשובים מאוד, בוודאי בעיני עצמם, חישבו מסלול מחדש ברגע האחרון, והחליטו להעניק למעמד כולו של הנחת אבני הפינה כיוון חדש ומרענן. הכיוון שלנו היום בטקס הזה, פנים אל הדור הבא. חישבו על כך. פה מדובר על לחשב מסלול מחדש, משום שהפניית הפנים אל הדור הבא מחייבת האזנה ורוב קשב גם לבני הדור הבא, לתלמידים, לילדים, לתינוקות, הרי העולמות שלהם יהיו שונים מעולמותינו שלנו, בני הדור הזה. האוניברסיטה העברית איננה מוסד מסתגר ובדלני, מקומה הירושלמי ביום במלאת 50 שנה למלחמת ששת הימים מבטא את השאיפות שלנו להעמיד את העיר בארץ, במרחב ובעולם, כעיר מופת, ואת האוניברסיטה שלנו כאוניברסיטת מופת רב תרבותית, רב לאומית, שאנשיה תאבי דעת ותרבות, יוצרים ברוח ובחומר, בונים בה ונבנים בתוכה. אנחנו מציבים בראש סדר היום האקדמי שלנו את המחקר המדעי הקפדני והחדשני, את השירות לחברה באמצעות המחקר, את שאיפתנו לשמש דוגמת מופת לקהילה פלורליסטית ערה לענייני החברה ומנהלת את האתגר הרב תרבותי הפלורליסטי מתוך כבוד הדדי, מתוך צניעות עמוקה לתלמידים ולדורות הבאים ומחויבות לעולמות שקדמו. ובקשה לי אליכם הדוקטורים החדשים, וגם אליכם בני המשפחות, חברי הסגל של האוניברסיטה, חברי חבר הנאמנים, ואליכם אורחים יקרים, הביאו את דיבתה הטובה של האוניברסיטה שלנו. כולכם השותפים בטקס הזה, תיקחו את הפעילות הזו למחוזות הפעילות שלכם בארץ ומעבר לים. הביאו את דבר האוניברסיטה העברית בירושלים, את רוחה של האוניברסיטה, את חזונה של האוניברסיטה, לדור הבא. אורחים נכבדים, תלמידים יקרים שלנו, עוד רגע תהיו בוגרים, תרשו לי לסיים ולברך אתכם מקרב לב. מזל טוב. זה יום חגכם. הוא גם יום חגנו. עלו והצליחו תמיד. דברי פרופסור מנחם בן ששון. אתה ניגש לטקס הענקת תוארי דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד של האוניברסיטה העברית בירושלים לשנת 2017. אני מזמין את נשיא האוניברסיטה ואת הרקטור אל השטיח האדום. Ladies and gentlemen, we now begin the ceremony conferring the degrees of Doctor Philosophiae Honoris Causa of the Hebrew University of Jerusalem for 2017. I invite the President and Rector of the University to the red carpet. It's my honor to invite Angel Gurria, Secretary General of the Organization of Economic Cooperation and Development, the OECD, to come forward to receive his degree. The Hebrew University pays tribute to Angel Gurria in recognition of his distinguished career in public service and his visionary leadership at the Organization of Economic Cooperation and Development, the OECD, in acknowledgement of his extraordinary contributions to universal economic governance through his efforts to combat corruption
foster dialogue and consensus building, as well as his efforts to promote the well-being of all people around the world, and in profound appreciation of his friendship to Israel. אתה יעניק פרופסור מנחם בן ססון את המדליה ואת המגילה למר גוריה. The president will present the medallion and scroll to Angel Gurria. It's now my honor to invite Angel Gurria to say a few words. Mr. Chairman, Mr. President, Rector and future president, vice president, honorees, fellow honorees, and the real doctors here. Yeah? Dear guests, ladies and gentlemen, I'm deeply honored to receive this distinction from the Hebrew University of Jerusalem, an institution with increasing clout, global prestige, and developing the new talent of Israel, the new leaders, and the creators of a more caring, inclusive, and sustainable world. I'm also touched by the fact that I am receiving this doctorate from an institution that has been so close to the past, to the present, but perhaps more importantly, to the future of Israel. The accession of Israel to the OECD, the Organization for Economic Cooperation and Development, 6 years ago, was an important achievement of my first mandate. I was personally committed to have Israel on board. This award constitutes a symbol of our enduring friendship, our shared quest for a more prosperous, resilient, and inclusive Israel. In the past 6 years, Israel has become a crucial contributor to the OECD's work. Its expertise in key areas such as water management, clean tech, innovation, entrepreneurship, small and medium enterprises, startups, they all have become a source of best practices in the organization, and we have been spreading them around the world so that they can benefit the largest number of countries possible. We're also working together on employment and skills strategies in Israel, focusing on helping minority groups access labor market opportunities. We've been focusing particularly on the Arab-Israeli population and the Haredim. We have also been working on complementing the traditional GDP figures with indicators of well-being, sharing the strong conviction that any understanding of progress, be it social or economic, has to be about improving well-being. Putting human beings at the center of economic policies has been a constant objective of my own professional development of more than 45 years as a public servant. From very modest beginnings at the Ministry of Petroleum and Electricity in Mexico, to my years as Minister of Foreign Affairs, Minister of Finance, and now 11 years as the head of the OECD. I've learned the transformative power of policies on human lives. I have valued the need and the role of international cooperation to tackle any challenge, the strength of open and plural cultures, the irreversibility of globalization, and the need to make its benefits more widely shared. These principles,
and my wife of 44 years, Lulu. They have been my guiding stars. They are my daily GPS. This knowledge inspires my and drives my work, and they form my vision, my ambition, my sense of mission. Perhaps it is this sense of mission, ambition, and this vision that is being recognized here today. I will carry this award like a badge of honor for the rest of my life. It will be a source of stronger commitment, of even stronger commitment to design, to develop and deliver better policies for better lives, for Israel and the world. Thank you. Thank you very much, Secretary General Gurria. It's now my pleasure to invite Philippe Amon to come forward to receive his degree. The Hebrew University pays tribute to Philippe Amon in acknowledgement of his dedication and loyalty to the State of Israel and to its pursuit of peace. In recognition of his contributions to the Hebrew University, especially the vital guidance and leadership he has provided to the Swiss Friends, and in deep gratitude for his strategic role in bringing about a partnership between Hebrew University's neuroscience programs and the prestigious Swiss Research Institute, EPFL, and his generous philanthropy towards the advancement of brain sciences at the university. The president will now present the medallion and scroll to Mr. Amon. It's my honor now to invite Anna Broider to come forward to receive her degree. The Hebrew University pays tribute to Anna Broider in tribute to her generosity and vision in furthering global scholarship and research, particularly in the field of applied physics. In acknowledgement of her and her family's commitment to Peter Broider's professional and personal legacy, as benefactors of the Hebrew University, and in particular, in establishing the Peter Broider Center for Innovative Engineering and Computer Science, and in admiration of her role in supporting her local Montreal community through scholarship and the advancement of cancer research, the president will present the medallion and scroll to Anna Broider. אני מתכבד להזמין את הגברת רות חשין לקבל את התואר. סנאט האוניברסיטה העברית בירושלים החליט לכבד את רות חשין בהוקרה על עשרות השנים שבהן עמדה בראש הקרן לירושלים, ובמנהיגותה מלאת החזון סייעה ותרמה לכל היבט בחיים בבירת ישראל. בהערכה על חלקה הפעיל בטיפוח אוכלוסיות שונות ורבות בעיר מבחינה חברתית, פיזית ומשפטית. וברגשי תודה עמוקים על התמיכה המתמשכת שלה ושל משפחתה באוניברסיטה העברית בכלל ובפקולטה למשפטים בפרט
תמיכה המוקדשת להנצחת שמו של בעלה המנוח, כבוד השופט מישאל חשין. עתה יעניק הנשיא את המדליה ואת המגילה לגברת רות חשין. I am honored now to invite Professor Dr. Christoph Engel to come forward to receive his degree. The Senate of the Hebrew University of Jerusalem has resolved to pay tribute to Professor Dr. Christoph Engel in acknowledgement of his broad-ranging legal scholarship, in particular, the advancement of empirical legal studies and the integration of insights from law, the social sciences, and the humanities, in appreciation of his innovative use of diverse methodologies to bring new perspectives to areas such as human rights, trade, and the environment, in tribute to his leadership role at the Max Planck Institute for Research on Collective Goods, and in gratitude for his ongoing engagement with Israel's research community. The president will present the medallion and scroll to Professor Dr. Engel. I am honored now to invite Professor François Engler to come forward to receive his degree. The Senate of the Hebrew University of Jerusalem has resolved to pay tribute to Professor François Engler in recognition of his singular contribution to our understanding of the universe through his groundbreaking theoretical physics work, for which he was awarded the Nobel Prize, revealing how the carriers of nature's basic forces can become massive, in particular, the basic weak force, in appreciation of his prediction of the existence of a scalar particle, which led to the discovery of the scalar boson at CERN in 2012, and in tribute to his extensive decades-long contributions to Israeli academia, in particular, at the Hebrew University. The president will present the medallion and scroll to Professor Engler. אני מזמין את הסופר דוד גרוסמן לקבל את התואר. סנאט האוניברסיטה העברית בירושלים החליט לכבד את דוד גרוסמן בהוקרה על המכלול האדיר של יצירות ספרותיות שהשפיע על דור שלם של קוראים בכל רחבי העולם בזכות הטכניקות הספרותיות פורצות הדרך שהמרכזית שבהן היא התודעה שהוא העניק לכל הילדי בספרות הישראלית. בהוקרה עמוקה על החשיבה האינטלקטואלית העצמאית, האומץ המוסרי והיושרה ביחסו לקונפליקטים העמוקים המאפיינים את החיים התרבותיים והפוליטיים בישראל, וברגשי תודה עמוקים על הרגישות והמיומנות המיוחדות במינן שבהן הוא מביע בשמו ובשם קוראים רבים בישראל ובעולם את הכאב התהומי הנובע מאובדן אישי. עתה יעניק הנשיא את המדליה ואת המגילה למר דוד גרוסמן.
It's now my privilege to invite Nili Harunov-Sikorsky to come forward to receive her degree. The Senate of the Hebrew University of Jerusalem has resolved to pay tribute to Nili Harunov-Sikorsky in recognition of her outstanding dedication and loyalty to the Hebrew University, as well as her outreach to others in pursuit of encouraging their support of Hebrew University. In acknowledgement of her decade of steadfast leadership as past president of the Swiss Friends and the European Friends, and for her vital role in the Executive Committee of the International Board of Governors, and in deep gratitude for her magnanimous support of the university's endeavors, in particular, the Edmond and Lily Safra Center for Brain Sciences. The president will present the medallion and scroll to Mrs. Nili Harunov-Sikorsky. It is my honor now to invite Professor Jeffrey Kahn to come forward to receive his degree. The Senate of the Hebrew University of Jerusalem has resolved to pay tribute to Professor Jeffrey Kahn in acknowledgement of his seminal scholarship and numerous publications in the broad field of Semitic languages, in particular, his innovative studies of Hebrew grammatical thought and explications of the Karaite grammarians, his impeccable textual editions, and his work in Hebrew linguistics and philology, in appreciation of his documentation of endangered Neo-Aramaic dialects and the impact of these efforts on the preservation of Kurdish Jewish culture and language, and in tribute to the scholarly connections he has forged in Israel and his unswerving friendship for the Hebrew University, the president will present the medallion and scroll to Professor Kahn. I am honored now to invite Professor Julia Kristeva to come forward to receive her degree. The Senate of the Hebrew University of Jerusalem has resolved to pay tribute to Professor Julia Kristeva in recognition of her brilliant interdisciplinary contributions to the humanities and social sciences, which have challenged and reshaped the current understanding of identity, feminist and literary theory, and psychoanalysis. In appreciation for her articulate, insistent voice supporting women's rights, human rights, and the principles of democracy, and in gratitude for her intellectual commitment to the Hebrew University and her invaluable training of its advanced students in their pursuit of academic excellence, the president will present the medallion and scroll to Professor Kristeva. I am now honored to invite Michael Simon Kurtz to please come forward to receive his degree. The Senate of the Hebrew University of Jerusalem has resolved to pay tribute to Michael Simon Kurtz in appreciation for his 40 years of commitment and dedication to the Hebrew University,
through which he has inspired both his local community and the international Hebrew University community with outstanding leadership and guidance with the American Friends. In gratitude for his and his wife Carol's magnanimous support of cancer and immunology research through the Lautenberg Center, and in acknowledgement of his deep connection to the State of Israel, the President will present the medallion and scroll to Michael Simon Kurtz. It's now my great honor to invite Professor Martha Nussbaum to come forward to receive her degree. The Senate of the Hebrew University of Jerusalem has resolved to pay tribute to Professor Martha C. Nussbaum in recognition of the transformative impact of her scholarship on a broad range of fields. In acknowledgement of her innovative thinking as a philosopher, her spellbinding lectures, and her eloquent, monumental works that address topics such as social justice, gender, and political hierarchy, and in particular weave together classical humanism and feminism. For her pioneering capabilities approach and the creation of a new framework assessing development, and in profound gratitude for her enduring friendship for the Hebrew University, the President will present the medallion and scroll to Professor Nussbaum. אתה ניגש להענקת פרס שלמה בובליק. אני מתכבד להזמין את הגברת רות דיין, זוכת פרס שלמה בובליק לשנת תשע"ז, לקבל את הפרס. האוניברסיטה העברית בירושלים מכבדת את רות דיין בהוקרה על המנהיגות והחזון יוצאי הדופן שהניעו אותה להקים את חברת מסכית, חברה ששיפרה את חייהם ואת רווחתם של אלפי עולים חדשים, שימרה מסורות אומנותיות של מיעוטים אתניים וזיכתה את ישראל בהכרה בינלאומית כמקור לעיצוב ייחודי ולאיכות. לעוד כבוד על פעילותה לקידום הזכויות וההגשמה העצמית של העולים החדשים, של הקהילה הבדואית ובעיקר של נשים מכל השכבות והאוכלוסיות בחברה. וברגשי תודה עמוקים על תרומתה רבת החשיבות ורבת השנים למדינת ישראל ועל אמונתה ופעולתה למען קידומו של שלום נצחי באזור, ומעניקה לה את פרס שלמה בובליק לשנת תשע"ז. אני מבקש מנשיא האוניברסיטה לגשת אל הדוכן ומהרקטור לחזור למקומו. אני מבקש כעת מכל מקבלי תואר דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד לקום
לשם הכתרתם על ידי הנשיא. The recipients of the honorary doctorates are requested to please rise. The president will now confer upon them the degree of Doctor Philosophiae Honoris Causa. סנאט האוניברסיטה העברית בירושלים החליט להעניק לכם תואר דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד מטעם האוניברסיטה העברית בירושלים, ובזאת מוענקים לכם כל הזכויות וכל העיקר הכרוכים בתואר הזה. The Senate of the Hebrew University has resolved to bestow upon you the degree of Doctor Philosophiae Honoris Causa of the Hebrew University of Jerusalem, and thereby confers upon you all the dignity and privileges pertaining to the degree of doctor. Mazel tov, doctors. נא לשבת. Kindly be seated. אני מזמין את מר דוד גרוסמן לגשת אל הדוכן לשאת דברים בשם מקבלי התארים והפרסים. Mr. David Grossman will now address us on behalf of the honorees. תודה, ערב טוב לכולכם, ליושב ראש חבר הנאמנים מר מיכאל פדרמן, נשיא האוניברסיטה פרופסור מנחם בן ססון, רקטור האוניברסיטה פרופסור אשר כהן, מכובדיי, לכם הקהל הרב שהגעתם מכל קצות הארץ, לדוקטורנטים שיהפכו היום לדוקטורים, לבני המשפחה שלכם שגאים בכם ובצדק, עבדתם כל כך קשה. ערב טוב to Mr. Angel Gurria, the Secretary General of OECD, ברכה מיוחדת לכלת פרס בובליק, הגברת רות דיין, שמרגשת את כולנו בכל פעם. תודה על הכבוד הרב שאתם חולקים לי, לחבריי, זה אות של הערכה והכרה, הוא יקר מאוד לליבי, גם מפני שאני בוגר האוניברסיטה העברית, ואת כל הטוב והשפע שקיבלתי כאן, ממוריי, מהספריות, מרוח המקום, אני נושא איתי עד היום. חברים, סופרים מדברים לא מעט על אימת, על יסורי הכתיבה, על אימת הדף הריק, על לילות שבהם הם מתעוררים שטופי זיעה, כי הסיפור שאותו הם כותבים לפעמים במשך שנים נחשף להם פתאום, אולי אפילו בתוך כדי חלום, נחשף בתורפתו בחולשתו. אני מכיר היטב את המועקות האלה, אבל לא פחות מהן אני מכיר את העונג שיש ביצירה, בבריאת עולמו השלם של סיפור מאלפי פרטים ועובדות. יש סוג מיוחד של התפעמות שאני חש כאשר דמות שהמצאתי מתחילה פתאום להקדים אותי, לרוץ ולמשוך אותי אחריה, מושכני אחריך נרוצה. פתאום היא, הדמות המומצאת, הבדיונית, יודעת יותר ממני על גורלה, על עתידה, על דמויות אחרות בסיפור, והיא מזרימה אליי, לא ברור לי איך, חומרי חיים ורעיונות ותהפוכות של עלילה ותובנות שאפילו לא ידעתי שיש בי. אני מרגיש שהיצירה היא אפשרות של מגע באינסוף. זה לא האינסוף המתמטי ולא האינסוף הפילוסופי, האינסוף האנושי. כלומר, אינסוף פניו של האדם, אינסוף נימי נפשו, אינסוף דעתו ודעותיו, יצריו, תעתועיו, קטנותו, גדולתו, אינסוף כוח יצירתו, כוח ההרס שבו, אינסוף צירופיו. כמעט כל רעיון שצץ בי בקשר לדמות שאני כותב, פותח בפניי עוד ועוד אפשרויות שלה, גן של שבילים מתפצלים. די להתקיים כדי להיות מושלם. איזה משפט מדהים. די להתקיים כדי להיות מושלם, כתב הסופר והמשורר פרננדו פסואה, והמשפט המופלא הזה הוא גם קצת זורם מלח על פצעיו של סופר, של כל סופר, שיודע עד כמה קשה להפוך דמות
שנהרתה בדמיון לדמות שיש בה ולו חלקיק מאותה שלמות פסואית, ממלאות החיים שיש אפילו בשנייה אחת של אדם חי וקיים. אלא השלמות הזאת, שעשויה כמובן גם מאין סוף פגמים, מומים, מגרעות של אופי ושל גוף, אליה חותר הסופר. זאת המשאלה, זה הדחף, להגיע לאותה התרחשות אלכימית, כאשר באמצעות חומר דומם, סימנים מסודרים על דף בסדר מסוים, אנחנו חוללנו חיים. תרשו לי שנייה להוריד את זה, אני לא רגיל בכאלה. מנחם בן ססון צלצל אליי, כשצלצל להודיע לי על זה שנעשיתי דוקטור, הוא אמר, תראה, רשום אצלנו שאתה BA, הגיע הזמן שתשלים את חוק לימודיך. אז הנה, השלמתי ואני... מי שכותב, מי שכתב כמה וכמה דמויות והתמוסס לתוכן וחזר מהן אל עצמיותו שלו, מי שחזר מהן אל עצמיותו ויודע שעצמיותו עשויה כבר מהן, מי שיודע שלולי כתב אותן לא היה מכיר באמת את עצמו, הוא מכיר גם את העונג שיש בתחושת שפע החיים שרוחשים בכל אחד ואחת מאיתנו. זה כמעט בנאלי להתפעל מכך. בכל זאת, תרשו לי היום להתפעל מהבנאלי הזה. אנחנו, כל אחד ואחת מאיתנו, מלאי חיים. יש בנו אין סוף אפשרויות ודרכים להימצא בתוך החיים, לחיותם. ואולי זה בכלל לא בנאלי. אולי דווקא צריך להזכיר את זה שוב ושוב לעצמנו, כי ראו עד כמה אנחנו נזהרים ונמנעים מלחיות את כל השפע שאנחנו, את כל מה שמזמנים לנו נפשנו וגופנו ונסיבות חיינו. כל כך מהר, בשלבים מוקדמים מאוד בחיינו, אנחנו נקרשים, מצמצמים את עצמנו להיות אחד, מובהק, מגודר בהגדרה ברורה. ואולי דווקא כדי שלא נאלץ לעמוד מול השפע המבלבל, המתעתע לפעמים, אנחנו מאבדים את עצמנו מדעת. לפעמים החיים שלא נחיו, שהיינו יכולים לחיותם ולא עלה בידינו או לא העזנו, כמלים בתוכנו ואינם. ולפעמים אנחנו חשים בהם, רואים אותם מנגד והם שולחים אלינו מדקרות של צער, של החמצה, של עלבון, אפילו של אבל, כי משהו או מישהו נרצח שם. זה יכול להיות ויתור על אהבה גדולה וסוערת למען שלוות נפש, או בחירה במקצוע הלא מתאים שבו אדם נמק כל חייו, או חיים שלמים בג'נדר שאיננו הג'נדר הטבעי לא עולה. זה יכול להיות אלף ואחת בחירות שאינן מתאימות לנו, פרי של לחצים וציפיות, של פחדים שלנו, של רצון לשאת חן, של כניעה לרוח הזמן. הכתיבה היא תנועה של הנפש בניגוד לאותו ויתור, לאותה הימנעות מהשפע שבנו. היא תנועה חתרנית של הכותב בראש ובראשונה נגד עצמו. אפשר לדמות את זה למין מסאז' עיסוי עיקש שהכותב עושה פעם אחר פעם לתודעתו הנזהרת, הקפוצה, הבלומה. בשבילי הכתיבה היא תנועה חופשית, גמישה וקלה, על הציר הדמיוני שבו אני יכול לנוע בין הילד והזקן שהייתי ושאהיה, בין הגבר והאישה שאני, ביני השפוי לביני המטורף, בין היהודי במחנה ההשמדה שאני לבין מפקד המחנה הזה שאני, בין הישראלי שאני לבין הפלסטיני שהייתי יכול לחיות לו נולדתי רק 500 מטר מכאן. אני נזכר למשל בקושי שהיה לי לכתוב את אורה, אחת הדמויות המרכזיות בספר אישה בורחת מבשורה. במשך שנתיים נאבקתי בה, ולא הצלחתי לדעת אותה, לא עד כלות. היו סביבה המון מילים, אבל לא היה להן מוקד חי, לא נוצרה בה אותה פעימה של חיים שבלעדיה אני פשוט לא יכול להאמין בדמות שאני כותב.
לא יכול להיותה. בסוף, לא הייתה לי ברירה, עשיתי מה שכל אזרח הגון היה עושה. ישבתי וכתבתי לה מכתב, פשוט מכתב עם נייר ועם עד, כתבתי, אורה יקרה, מה קורה? באמת, מה קורה? למה את כל כך מסרבת? איפה אני טועה בך? למה את לא מתמסרת? עוד לפני שהגעתי לסוף העמוד הראשון, כבר הבנתי, זה לא אורה שצריכה להתמסר לי, זה אני שצריך להתמסר לה. כלומר, להפסיק לחלוטין להתנגד לאפשרות של אורה בתוכי, לזלוג לתבנית המעמקים שלה שמחכה לי בתוך תוכי, לאפשרות של אישה בתוכי, לאפשרות של האישה המסוימת הזאת בתוכי, להיות מסוגל להרשות לחלקיקי נפש וגם גוף שלי, לרחף באופן חופשי, בלי מעצורים, בלי להיזהר, בלי שום אינטרס קטן, מעשי, צר, לרחף לעבר המגנט החזק של אורה ושל הנשיות שקורנת ממנה. ומהרגע הזה היא כמעט כתבה את עצמה בעצמה. אני הייתי צריך רק לא להתערב, לא להפריע. חברות וחברים יקרים, אני יכול לדבר על הכתיבה שעות. אבל עוד מעט תתחיל השמש לשקוע שם, והערים שמאחוריי, אם לא יוסתרו על ידי המון דוקטורנטים, הערים האלה בקצה האופק, הרי מואב, יצבעו אדום, והם ילכו ויחבירו, אתם תראו את זה, ותווי המתאר שלהם ילכו ויתפוגגו, ואחר כך ירד עלינו החושך. אבל לפני שירד עלינו החושך, אני רוצה לדבר קצת על מציאות חיינו כאן. על מה שאנחנו הישראלים מכנים המצב. זאת מילה שבעברית מרמזת על איזו יציבות, אפילו סטטיות, מצב יציב, אנחנו שומעים את הדמיון. בעצם היא שם מכובס ליותר מ-100 שנה של דימום, של מלחמות וטרור, של כיבוש, פחד מוות, בעיקר של פטליזם וייאוש. ואולי אין מקום מתאים יותר לדבר על המצב מאשר כאן, על הר הצופים, כי לי קשה להביט בנוף היפה הזה ולנתק אותו מהמציאות, מהעובדה שאנחנו צופים כאן במה שמכונה בסכסוכית אזור מעלה אדומים ואי אחת. וזאת בדיוק הנקודה שבה רבים בישראל ובממשלת ישראל שואפים להתחיל את סיפוח הגדה המערבית לישראל. לעומתם יש אחרים, ואני בתוכם, שחושבים שהמעשה הזה יביא את הקץ על הסיכוי לפתרון הסכסוך ויגזור על כולנו חיים במלחמה. וכשאנחנו עומדים כאן, המצב נעשה דחוס עוד יותר, והוא מכיל בתוכו לא רק את האוניברסיטה על כל החוכמה והידע והאנושיות ורוח חירות האדם שנצברו בה במשך כמעט 100 שנה, אלא גם את 3,000 הבדואים, גברים, נשים, ילדים, בני שבט שחי כאן כבר דורות, והם משוללי זכויות, והם נטולי אזרחות, והם נתונים להתאמרות בלתי פוסקת שמטרתה לסלק אותם מכאן. גם הם חלק מתמונת המצב. גם הם מצבנו, גם הם כתובת על הקיר שלנו. לפני 50 שנה, פחות שבועיים, אחרי סיום מלחמת ששת הימים, עמד כאן במקום הזה, באמפי, תיאטרון של הר הצופים, רב אלוף יצחק רבין, רמטכ"ל הניצחון. רבין קיבל אז תואר דוקטור כבוד בפילוסופיה, והוא נשא נאום שהדהד מקצה הארץ ועד קציה. הנאום של רבין, שנכתב אגב על ידי קצין חינוך ראשי מורלה בר-און, התכוון בכל שורה שלו, וגם הצליח, להבנות ולעצב את התודעה ואת הזיכרון הקולקטיבי של הישראלים של אותה תקופה. אני הייתי אז בערך בן 13, אני עדיין זוכר את הצמרמורת שהוא העביר בי. הוא ניסח לנו הישראלים את תחושת הנס שקרה לנו, את גודל הישועה שנושענו. הוא נתן למלחמה וגם לתוצאות שלה מעמד של סיפור מוסר שחורג כמעט מגבולות המציאות וההיגיון. כשאמרנו הטובים לטייס, כך אמר רבין בנאומו, לא התכוונו רק לבחינה הטכנית ולכישרון הכפיים. התכוונו שעל מנת שיהיו טייסינו מסוגלים להביס את כל חילות האויב של 4 מדינות תוך שעות ספורות,
חייבים הם לדבוק בערכים של טוב מוסרי, ערכים של טוב אנושי. הפלוגות שבקעו את הקווים והגיעו עד לסוף הדרך נישאו על גבי ערכים מוסריים, על גבי מאגרים רוחניים, לא על גבי הנשק והטכניקה הקרבית. זה נאום מאלף, הוא נרגש, אבל הוא לא מתלהם אף על פי שהימים היו ימי אופוריה. אלוהים למשל לא מוזכר בו ולו פעם אחת, גם לא האמונה הדתית. אפילו הנגיעה באבני הכותל אינה מתוארת בו בהקשר דתי, אלא כדברי רבין היא הנגיעה שנגעו הלוחמים הישר אל תוך לב ליבה של ההיסטוריה היהודית. ההיסטוריה היהודית. רק דמו בנפשכם איזה מקום היה לאמונה ולקדושה ולאלוהים בנאום כזה היום, ותבינו את התהליך שעברה ישראל מאז. אבל גם את זה אמר יצחק רבין, צהלת הניצחון אחזה בעם כולו. אף על פי כן אנחנו נתקלים בתופעה מוזרה בקרב הלוחמים עצמם, אין הם יכולים לשמוח בלב מלא. יותר מקו בבית, יותר מקו של עצב ותדהמה נמסך בחגיגתם, ייתכן שהעם היהודי לא חונך ולא הורגל לחוש את שמחת הכובש והמנצח. כך אמר יצחק רבין, אבל באותם רגעים עצמם כבר החל הכיבוש הצעיר, העוברי כמעט, להתרקם, להתפתח, להסתעף, וכבר היו בו תאים ראשוניים שנוצרים בכל כיבוש, תאים של לאומנות וגזענות, ואצלנו נוספה לכל אלה גם השתלהבות משיחית, וגם החלה לנבוט בנו בהחלט שמחת הכובש שרבין רצה כל כך להאמין שאין בנו, ושבסופו של דבר בדרך ארוכה ונפתלת הביאה גם לרציחתו של רבין עצמו 28 שנה אחר כך. כן, מלחמת ששת הימים הסתיימה בניצחון מזהיר, אבל אנחנו לא נזהרנו. אין כנראה עם שמחוסן מפני שיכרון הכוח. עמים חזקים, עמים מוצקים הרבה יותר מאיתנו לא עמדו בפיתויו. קל וחומר מדינה של עם קטן שבמשך רוב ההיסטוריה שלו היה חלוש ונרדף, נטול נשק או צבא שיגנו עליו. עם שבתחילת יוני 1967 האמין שהוא עומד בפני סכנת השמדה, לא פחות, וכעבור שישה ימים הפך לכמעט אימפריה. 50 שנה עברו מאז, ישראל התפתחה לבלי הכר. ההישגים של ישראל בכל תחום הם אדירים, אי אפשר להתייחס אליהם כמובנים מעליהם. לא מובן מאליו כל הסיפור כולו, שיבת עם ישראל, שיבת העם היהודי מ-70 גלויות אל מולדתו, והיצירות הגדולות שיצר בה הם בעיניי מהסיפורים המופלאים וההירואים ביותר של האנושות כולה. גם מבלי להתכחש לטרגדיה שהביאה מהלך ההיסטוריה זה על הפלסטינים בני הארץ, המעבר של העם היהודי מעם של פליטים ועקורים, שרידי אסון גדול, למדינה משגשגת, חיונית, חזקה, גם הוא כמעט בלתי נתפס. אבל כדי לשמור על כל היקר והטוב שיצרנו כאן, אנחנו צריכים להזכיר בלי הרף את מה שמאיים על עתידנו, לא פחות מהסכנות הגדולות והממשיות שמבחוץ, ובראש ובראשונה את העיוות שפוגע בשורש הווייתה של ישראל, שהיא דמוקרטיה שכבר אינה דמוקרטיה במלוא מובן המילה, שהיא דמוקרטיה מתעתעת ועלולה להיות בקרוב תעתוע של דמוקרטיה. היא דמוקרטיה מפני שיש בה חופש דיבור ועיתונות חופשית, זכות בחירה והיבחרות לכנסת, יש בה שלטון חוק, יש בה בגץ, אבל האם מדינה שכבר 50 שנה כובשת עם אחר ושוללת את חירותו ומגבילה את חירויותיהם של אלה שמוחים על כך, האם באמת ובתמים היא יכולה לטעון שהיא דמוקרטיה? האם ייתכן בכלל צירוף מילים כזה, דמוקרטיה כובשת?
אולי כדאי שאני אדבר מהר יותר לפני שייכנס לתוקפו הקוד האתי של האקדמיה. 100 שנים של סכסוך, 50 שנות כיבוש, מעבר לוויכוח הפוליטי המוכר שכולנו חלק ממנו, אני שואל מה הן מעוללות לנפש האדם, לרוח העם, של הנכבש, גם של הכובש. אני חושב על תהליך היצירה שתיארתי לכם קודם, תחושת אינסופיותו של האדם, של כל אדם, על ההבנה שמתחת לכל סיפור יש סיפור אנושי אחר. זאת הארכיאולוגיה האנושית, שכבות שכבות של סיפורים שכל אחד מהם נכון בדרכו. אבל חיים בתוך מלחמה תמידית שאין שום כוונה נחושה לשים לקץ. חיים של פחד, של חשד, של אלימות, הם מטבעם חיים של צמצום. צמצום הנפש, צמצום הדעת, חיים של תפיסות סטריאוטיפיות עבות וגסות, של שלילת האנושיות של בני עם אחר ובעקבות זאת של כל אחר באשר הוא. זה בסופו של דבר האקלים התודעתי שבו צומחים פנאטיות ופשיזם, כמיהה לדיקטטורה. זה האקלים שהופך אותנו מבני אדם להמון, לאנשים הרמטיים. אלה התנאים שבהם מתחילה לקרוס חברה אזרחית, דמוקרטית, פלורליסטית, ששואבת את כוחה מהחוק, מתודעת שוויון, מזכויות האדם. האם אנחנו יכולים כיום לומר בביטחון שהחברה בישראל מודעת לעוצמת האיום הזה? האם היא מסוגלת להתמודד איתו? האם אנחנו בטוחים לגמרי שאלה שמנהיגים אותנו כיום רוצים באמת ובתמים להתמודד איתו? פתחתי בענייני ספרות, סיימתי במציאות חיינו, אבל בשבילי הן שלובות זו בזו. אנחנו כמובן איננו יודעים מי יעמוד פה במקום הזה בעוד 50 שנה מהיום, 2067. אנחנו לא יכולים לדעת באיזו מציאות יתקיים הטקס הזה, ואם יתקיים, והלוואי שיתקיים. איננו יכולים לנחש אילו בעיות ותקוות יהיו אז במוקד עניינו של העולם, באיזו מידה למשל תשנה הטכנולוגיה את נפשם ותודעתם, ואולי גם את גופם של בני האדם. או אלו רבדים ודיאלקטים יתווספו לשפה העברית שתהיה אז בפיהם של אלה שיאספו כאן, ואלו רבדים ייעלמו. האם הם יאמרו למשל בנאומם את המילה שלום בשמחה, או בכאב של אכזבה, של החמצה, או אולי דווקא באיזו קלילות כזאת של המובן מאליו, של שגרה שהפכה כבר לדרך חיים. אינני יודע איזו ישראל זאת תהיה. אני יכול רק לקוות בכל ליבי שהאיש או האישה שיעמדו כאן יוכלו לומר בראש מורם ובכוונה מלאה, אני אדם חופשי ועם חופשי בארצי, בביתי, בתוך נפשי. תודה רבה לכם. תודה לך, מר דוד גרוסמן. הזמרת עדי כהן תשיר את השיר מחכה. מילים ריטה, לחן עידן רייכל, ליווי בגיטרה יואב רינון. ינון. Adi Cohen will now sing the song Waiting, lyrics by Rita, melody by Idan Reichel. She'll be accompanied by Yoav Yinon on guitar. שאתה ברגיל להיות
אני מתכבד להזמין אל הדוכן את רקטור האוניברסיטה, פרופסור אשר כהן, לשאת את דבריו. יושב ראש חבר הנאמנים של האוניברסיטה, מר מיקי פדרמן. נשיא האוניברסיטה, פרופסור מנחם בן ששון. מקבלי ומקבלות תארי דוקטור ודוקטור לשם כבוד. אורחים ואורחות יקרים. בשנת 1918, לפני כמעט 100 שנים, הונחה כאן במרחק מטרים ספורים אבן הפינה של האוניברסיטה העברית. הקמת האוניברסיטה בירושלים הייתה הפרויקט הציוני הראשון בישראל, ולא בכדי. האבות המייסדים של ישראל הבינו היטב כי חינוך איכותי הוא תנאי הכרחי לכל קהילה, וכי הקטר של החינוך הוא אוניברסיטאות המחקר. ממרחק של כמעט 100 שנים, אנו יכולים להעריך ואף להעריץ את גודל חזונם של מקימי האוניברסיטה. 30 שנים לאחר מכן הוקמה מדינת ישראל והפכה כמעט מיד לסיפור הצלחה כמדינה מודרנית. במידה רבה, הצלחה זו הושגה באמצעות בוגרות ובוגרי האוניברסיטה שהוכשרו בשנים שלפני הקמת המדינה וכעת תרמו תרומה מכרעת לביסוסה. החזון שהיה נכון לפני 100 שנים
נכון לא פחות גם היום. כדי להמשיך ולהיות בחזית המדעית, התרבותית והכלכלית בעולם המודרני גם בשנים הבאות, עלינו להמשיך ולהכשיר את בנותינו ובנינו לחיי העתיד. וכמו לפני 100 שנים, גם היום, עיקר התפקיד הזה מוטל על אוניברסיטאות המחקר. וכאן אני מגיע אליכם, בוגרות ובוגרי תשע"ז של האוניברסיטה העברית. לימודי הדוקטורט הם אולי המרכיב החשוב ביותר בחיי אוניברסיטאות המחקר בכלל והאוניברסיטה העברית בפרט. לתלמידי דוקטורט יש מעמד ייחודי בכל אוניברסיטאות המחקר המובילות בעולם. המעמד המיוחד שלהם נובע מכך שהם חלק בלתי נפרד הן בחיי ההוראה והן בחיי המחקר של האוניברסיטה. אני מעז לומר בקול רם וצלול כי האוניברסיטה העברית לא הייתה מגיעה למעמד העולמי שבו היא נמצאת ללא תרומתם לאורך הדורות של תלמידי הדוקטורט. ואתם, מקבלי ומקבלות תואר הדוקטור של השנה הזאת, איתנו כאן היום כי כל אחד ואחת מכם הגב יצר בהצלחה רבה עולם תוכן חדש. אני גאה לברך את כולכן וכולכם על הישגיכם. עם זאת, וכאן אני חוזר לראשית דבריי, אתם הראשונים לדעת כי לפניכם עוד דרך ארוכה ומלאת אתגרים. מדינת ישראל, ככל מדינה מודרנית חפצת חיים, זקוקה לאליטה מדעית, תרבותית, כלכלית וחברתית, שתניע אותה לקראת העתיד. מסיימי ומסיימות הדוקטור הם אולי המאגר החשוב ביותר של אליטת העתיד של מדינת ישראל. זה מסע לא פשוט שאתם נושאים על כתפיכם, אבל אני סמוך ובטוח שתישאו אותו בעון. ולסיום, מילה לבני ובנות המשפחה, החברים והחברות, אשר תמכו בכם לאורך הדרך, ורבים מהם נמצאים איתנו כאן היום. אנו יודעים כמה תמיכתכם אינה מובנת מאליה. הרשו לי לדבר בשם הבוגרים והבוגרות ולומר לכם, כי כולנו אסירי תודה על תמיכתכם בעבר ובהווה, ונמשיך להיות אסירי תודה על תמיכתכם בעתיד. ולכם, בוגרים ובוגרות יקרים, אני מאחל המשך חיים מלאי הגשמה וסיפוק. תודה לך, פרופסור אשר כהן. פרופסור כהן, אתה מוזמן לגשת אל שולחן חלוקת התעודות. אתה, אנחנו נעניק תוארי דוקטור לפילוסופיה לתלמידי האוניברסיטה העברית בירושלים, ואני מתכבד להזמין את נשיא האוניברסיטה העברית להצטרף אל הרקטור לחלוקת התעודות. השנה תעניק האוניברסיטה העברית 296 תעודות דוקטור לפילוסופיה. חלק מהמסיימים כבר יצאו להשתלמות בחוץ לארץ, ועל כן יקראו רק השמות של אלה הנמצאים כאן. ראשונים יוזמנו תלמידי הפקולטה למדעי הרוח, ואני מזמין את פרופסור דרור ורמן, דקן הפקולטה למדעי הרוח, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. נעמה אוחנה ארום, לימודי האסלאם והמזרח התיכון. רענן אייכלר, מקרא. חגית בחר, היסטוריה, פילוסופיה וסוציולוגיה של המדעים. אסנת בלזם גלד, מחשבת ישראל. הישם ג'וברן, חינוך. קארן גולדמן, חינוך. שלומית דודוביץ', חינוך. פנינה הירש, חינוך. אדם הישראלי, חינוך. עקיבא טל המאירי, חינוך יהודי. משה מישי הרמן, היסטוריה. אינסה וגנר רובינשטיין, מוסיקולוגיה.
עדיאל זימרן, היסטוריה, פילוסופיה וסוציולוגיה של המדעים. רחל חסון קנת, שפה וספרות ערבית. רחל חסון קנת היא גם זוכת פרס וינר. We are delighted to have Mr. Hans Wiener with us in the audience today. כבודו לנו על שמר הנס וינר נמצא עמנו הערב בקרב הקהל. קוג'י ימשירו, מחשבת ישראל. בוריס ינטין, לימודי התיאטרון. דניאל לב, לימודי האסלאם והמזרח התיכון. דניאל לב הוא זוכה פרס בלומפילד. רן לנצט, פילוסופיה. אלון מהרשק, מדעי הקוגניציה. סופיה מזר, מוסיקולוגיה. יגאל מירון, היסטוריה. רונה מיירון, ספרות אנגלית. אורלי סלינס מזרחי, ספרות עברית. רותם עבדו, מדעי הקוגניציה. ליאורה פטרובר, הלשון העברית ולשונות היהודים. ציוויה פרנק ויגודה, לימודים רומניים ולטינו-אמריקניים. ציוויה פרנק ויגודה היא גם זוכת פרס וינר. יאנה צ'חנובץ, ארכיאולוגיה והמזרח הקרוב הקדום. דניאל קזין, היסטוריה של עם ישראל ויהדות זמננו. ניב רגב, מדעי הקוגניציה. אלונה שבט, חינוך. אריאל שווה, הלשון העברית ולשונות היהודים. עדינה שוורץ, חינוך יהודי. קטרינה שטרייט, ארכיאולוגיה והמזרח הקרוב הקדום. ניצה שפירה סבג אסבג, לימודי התיאטרון. קולט שרביט, תולדות האומנות. אחינועם תשמה יעקובס, ספרות עברית. תודה לך, פרופסור דרור ורמן. עתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה למדעי החברה. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור תמיר שפר, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. שרית אגמי, סטטיסטיקה. גלעד אוסטרובסקי, גיאוגרפיה. אודליה אושרי, מדע המדינה. אושרת אזולאי וטורי, תקשורת ועיתונאות. מיכל עשה ענבר, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. נעמי באום, סטטיסטיקה. נטע בודנר, לימודי אירופה. מיכל ביטון, גיאוגרפיה. ירון גירש, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה.
אנלו ורבין, פסיכולוגיה. הנרי מרק לובט, יחסים בינלאומיים. יובל מזר, כלכלה. בנימין עוז, סטטיסטיקה. רוני פורט, פסיכולוגיה. אופיר יעקב פינטו, מדיניות ציבורית. יאן קונה, תוכנית בלימודים גרמניים. סער רווה, חקר סכסוכים, ניהולם ויישובם. שלומית שהינו קסלר, מדע המדינה. גרשון שטדלר, מדיניות ציבורית. נילי שטיינפלד, מדע המדינה. דניאלה שידלובסקי, פסיכולוגיה. קרן אור שלזינגר, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. רויטל שרעבי כהן, תקשורת ועיתונאות. תודה לך, פרופסור תמיר שפר. עתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה למשפטים. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור מיכאל קרייני, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. עמרי בן צבי, משפטים. עמרי בן צבי זכה גם בפרס ברונפמן. עוד במשפטים, בועז סגל. סימה קרמר. גיל שפטל. כל אלה משפטים. תודה לפרופסור מיכאל קרייני. עתה יונקו התעודות לתלמידי בית הספר למנהל עסקים. אני מזמין את פרופסור לילך סגיב, ראשת התמחות ארגונית ומנהל משאבי אנוש בבית הספר, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. אנדרי אלסטר, מנהל עסקים. עוד במנהל עסקים, דורית ביטר. קרן חדד ליבוביץ'. תמי רובל ליפשיץ. תודה לך, פרופסור לילך סגיב. עתה יוענקו התעודות לתלמידי בית הספר לעבודה סוציאלית ולרווחה חברתית על שם פאול ברוולד. אני מזמין את דקנית בית הספר, פרופסור מימי אייזנשטאט, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. ניקול בן נון, עבודה סוציאלית. עוד בעבודה סוציאלית, תמר גיטליץ. נועה לאור. ענת רול. עדנה שמעוני. רונית שרון. תודה לפרופסור מימי אייזנשטאט. תודה לכם לפי שעה הנשיא והרקטור. עדי כהן תשוב אלינו
הפעם בשיר דרך ארוכה, מילים תלמה על יגון רוז, לחן קובי אושרת. עדי כהן will sing a long road by תלמה על יגון רוז and קובי אושרת. דרך רחוקה ובסופה אתה ניצח, אבור אליך חרש כרוח ערב, נלך איתה תום יחדה. דרך רחוקה ואני תלויה על בת, הושט ידך לי, קרא לי, כי בשמיים כל השיר שלי הבא. שיר הרוח על המים ולהר בגוונים, מי צלילים המשתנים בשיר כשהאר על פני המים, יש קשת של מדים, מי אני היום, מה היום, מי אני בשיר. דרך ארוכה, תודה לעדי כהן. כבוד הנשיא והרקטור, אתם מוזמנים לשוב אל שולחן הענקת התעודות. עתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה למתמטיקה ולמדעי הטבע. אני מזמין את פרופסור ג'יי פיינברג, דקן הפקולטה, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. אריאל אלישיב, כימיה. הדר אמרטלי, כימיה, הדר אמרטלי זכתה בפרס וינר. אלי ענוקה, ביוכימיה מבנית ומולקולרית. אריאל אפרתי, כימיה. דני בבלי, ביו-הנדסה. דורה בלוג, כימיה.
רונית בלום לאוב, הוראת המדעים. טל בן נון, מדעי המחשב. ציפורה בן צבי, כימיה. ליאנה פייז ג'אבר, הוראת המדעים. אחמד ג'בארה, מדעי המחשב. אלונה גולדשטיין, פיזיקה יישומית. קונסטנטין גולובב, מתמטיקה. עמרי דביר, גיאולוגיה. חיים הורוביץ, מתמטיקה. פני וידלן, כימיה. ניר וייסקופ, כימיה. אורי חזות, כימיה. מריה חיטריק, כימיה. משה טסקר, ביוכימיה מבנית ומולקולרית. שפרה ימר, כימיה. טליה ישועה, פיזיקה יישומית. איתמר כהן, ביוכימיה מבנית ומולקולרית. עדינה כהן הילברון, מתמטיקה. רועי כנעני, כימיה. עמיקם לוי, כימיה. עמיקם לוי זכה גם בפרס וינר. יעל לוינסון, הידרולוגיה ומשאבי מים. אן מינרט פטל, ביולוגיה תאית והתפתחותית. טטיאנה מלר ליאשנקו, כימיה. ניר מנדלקר, פיזיקה. יוסי מס, מדעי המחשב. אילן נחמה, מדעי המחשב. ליאל ספיר, כימיה, וגם זוכה פרס וינר. אמרי עוז, הידרולוגיה ומשאבי מים. יוראי עמית, כימיה. מורג אמשלם, כימיה. יובל פורט, מדעי המוח וההתנהגות. עופר פרידמן, פיזיקה. מאי פרלשטיין, כימיה. רונן רון, אקולוגיה, אבולוציה והתנהגות. ארז רייכר, פיזיקה. גילי שול גנץ, מתמטיקה. אסף שחם, פיזיקה. אלעד שטיינברג, פיזיקה. ליאורה שפירה, כימיה. יאיר תמר, כימיה.
תודה לפרופסור ג'יי פיינברג. עתה יוענקו התעודות לתלמידי מרכז אדמונד ולילי ספרא למדעי המוח. אני מתכבד להזמין את פרופסור ישראל נלקן, ראש מרכז אדמונד ולילי ספרא למדעי המוח, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. דנה ברניב, מדעי המוח, חישוב ועיבוד מידע. עומר נאור, מדעי המוח, חישוב ועיבוד מידע. תודה לפרופסור ישראל נלקן. עתה יוענקו תעודות לתלמידי הפקולטה לרפואה. אני מתכבד להזמין את דקן הפקולטה, פרופסור דוד ליכטשטיין, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. דורית אדלר, בריאות הציבור ורפואה קהילתית. עדי אורון גוטסמן, מיקרוביולוגיה. שרי אורלנסקי, ביולוגיה של התא, אימונולוגיה וחקר הסרטן. מורן אלבז, מיקרוביולוגיה. עירית אלון, רוקחות. אורית אמסלם, רוקחות. חנה ארצי, ביולוגיה של התא, אימונולוגיה וחקר הסרטן. עמית בדיחי, רוקחות. הדס בן אלי, בריאות הציבור ורפואה קהילתית. מיטל בן דיין בלוך, רוקחות. טל ברמן, רוקחות. רחל גוריאנצ'יק, נוירוביולוגיה. יניב גיל, גנטיקה של האדם. רועי צבי גרנית, ביולוגיה של התא, אימונולוגיה וחקר הסרטן. רועי צבי גרנית זכה גם בפרס וינר. משה דנינוס, נוירוביולוגיה. ג'רי הן מרקוביץ, ריפוי בעיסוק, לימודים מתקדמים. יולי וולוביק, ביוכימיה, מטאבוליזם ואנדוקרינולוגיה. יסקה וייסבלום, מיקרוביולוגיה. יסקה וייסבלום זכתה גם בפרס וינר. מיכאל וליצקי, רוקחות. אריה זכאי, מיקרוביולוגיה. סוהר חממה, גנטיקה של האדם. בושרה יסין, נוירוביולוגיה. נורית יפה, מיקרוביולוגיה. נועם לוין, ביולוגיה של התא, אימונולוגיה וחקר הסרטן. תמר ליכט, ביולוגיה של התא, אימונולוגיה וחקר הסרטן. תמר ליכט זכתה גם בפרס וינר. דנית לנגר, ריפוי בעיסוק, לימודים מתקדמים. מוניקה לשקוביץ מזוז, מיקרוביולוגיה. חפז מוואסי, רוקחות. חגית מסיקה, ביולוגיה של התא, אימונולוגיה וחקר הסרטן. אפרת סגל דנינו, בריאות הציבור ורפואה קהילתית. נחמה סילברשטיין, ביוכימיה, מטאבוליזם ואנדוקרינולוגיה. אלינה סימרזין,
גנטיקה של האדם. אפרת סלניקיו, ריפוי בעיסוק, לימודים מתקדמים. ענת פורת קץ, בריאות הציבור ורפואה קהילתית. אריק צור, נוירוביולוגיה. גרסיה צפדיה, נוירוביולוגיה. אירינה צ'רניאקוב, רוקחות. גיא קפח, מיקרוביולוגיה. אולגה קליבנוב אקופיאן, מיקרוביולוגיה. שירי קליין סילברמן, גנטיקה של האדם. מירב רון, מיקרוביולוגיה. יהודה שבתאי, ביוכימיה, מטאבוליזם ואנדוקרינולוגיה. תודה לפרופסור דוד ליכטשטיין. עתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה לרפואת שיניים. אני מזמין את דיקן הפקולטה, פרופסור אהרון פלמון, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. גלעד בן גל, מדעים ביו-רפואיים ברפואת שיניים. ועוד במדעים ביו-רפואיים ברפואת שיניים, עומר דויץ', אופיר לידור, גיא קריאף, אריאל שוסטרמן, אורית שטיינמץ, תודה לך פרופסור אהרון פלמון. עתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה לחקלאות, מזון וסביבה על שם רוברט אייץ' סמית. אני מזמין את דיקן הפקולטה פרופסור שמואל וולף להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. יוחאי איזק, אגרו-אקולוגיה ובריאות הצמח. עידו אפל, אגרו-אקולוגיה ובריאות הצמח. שירי ברד קוטלר, אגרו-אקולוגיה ובריאות הצמח. טל ברדרור, גידולי שדה וירקות. גל דבורקין, גידולי שדה וירקות. אריה וינוגרד, מדעי הצמח בחקלאות. רון זליגמן, מדעי הצמח בחקלאות. איתמר יהודה, מדעי התזונה. חוסם כנען, אגרו-אקולוגיה ובריאות הצמח. אוקסנה קץ, ביוכימיה ומדעי המזון. טלי סופרין רינגוולד, גנטיקה והשבחה. סריביגנש סונדרסן, מטעים וצמחי נוי. מיכל קוממי מוי, גידולי שדה וירקות. זיו קליינמן, גידולי שדה וירקות. דוריב קנופ, אגרו-אקולוגיה ובריאות הצמח. יוסי קפוע, גנטיקה והשפחה. אמיר רז, מטעים וצמחי נוי.
הילה שומין, אגרו-אקולוגיה ובריאות הצמח. אביתר שטיינר, מדעי הצמח בחקלאות. תודה לפרופסור שמואל וולף. בזאת תמה חלוקת התעודות למקבלי תואר דוקטור של האוניברסיטה העברית לשנה זו. הנשיא מתבקש לחזור למקומו, הרקטור מוזמן אל דוכן הדוברים. אני מבקש מכל מקבלי תואר הדוקטור החדשים לקום לשם הכתרתם על ידי הרקטור. אני מבקש מסגני הנשיא ומסגני הרקטור, חברי הוועדה המתמדת, דקני הפקולטות ובתי הספר ויושבי ראש הרשות לתלמידי מחקר, לקום גם הם לכבוד מקבלי תואר הדוקטור החדשים. מקבלי תואר דוקטור באוניברסיטה העברית, תשע"ז. אתם, המדענים והמדעניות, החוקרים והחוקרות הצעירים, יצאתם לדרך לפני שנים, מלאי סקרנות ותאבי דעת. מחקריכם שהושלמו מרחיבים ומעמיקים את הידע האנושי, פורצים נתיבות חדשות בהבנת העולם הסובב אותנו ומוסיפים נדבך ליכולת האנושית להשתמש בידע לתיקון עולם. ביצעתם את מחקריכם מתוך גישה מדעית עצמאית וביקורתית ברמה המקצועית הגבוהה ביותר ותוך מחויבות לכללי האתיקה האקדמית. אתה, מי שסיימתם את חוק לימודיכם, מעניק לכם סנאט האוניברסיטה העברית בירושלים, בזכות הישגיכם, תואר דוקטור של האוניברסיטה, ובזאת אתם מוכתרים בכל הזכויות והיקר הכרוכים בתואר זה, היום י"ז בסיוון תשע"ז, 11 ביוני 2017. הרקטור מוזמן כמובן לשוב למקומו, אני מתכבד להזמין את דוקטור יסקה וייסבלום מהפקולטה לרפואה, זוכת פרס וינר, לשאת דברים בשם מקבלי התואר. Dr. Yiscah Weissblum from the Faculty of Medicine, recipient of the Wiener Prize, will now say a few words on behalf of the graduating class. נשיאות נכבדה, אורחים מכובדים, מנחים, בני משפחות וחברים יקרים. אני גאה ונרגשת לעמוד כאן בטקס חלוקת תארי הדוקטורט כנציגת המסיימים. כשהציעו לי לדבר בטקס, התלבטתי איך אוכל לייצג את כלל המסיימים. הרי לימודים לקראת דוקטורט בתחום מסוים אינם דומים ללימודים בתחום אחר. ואכן עברנו חוויות שונות מאוד במהלך הדרך. חקרנו מגוון רחב של תחומים, ועשינו זאת תוך שימוש באמצעים שונים. אם זה חפירה בספרייה ובארכיונים, או חפירה בשטח. אם זה ניסויים במעבדות או מול מחשבים. אבל ככל שהעמקתי בעניין, הבנתי שבכל זאת, למרות השונות הגדולה בין העבודות של כולנו, יש גם הרבה מאוד משותף. כשהבולט בהם הוא האהבה למחקר. הסקרנות הדוחפת לשאול שאלות, והרצון לקבל עליהן תשובות. אבל יש מעבר לזה. סקרנות ורצון לענות על שאלות הם אלמנטים המשותפים להרבה מאוד אנשים. אולם אלה שהגיעו הערב לקו הסיום, הם אלו בעלי השאיפה למצוינות, היכולת האנליטית המחודדת, ולא פחות חשוב, בעלי יכולת ההתמדה והסבלנות. על מנת לענות על שאלות גדולות ולוודא שהידע שייצרנו אכן נכון, יש צורך בשנים של מאמץ, בהרבה מאוד עבודה קשה, ובהרבה חזרות וביקורות. וכן, לפעמים גם קצת מזל ומזיק. והנה, לאחר כל אלה, סוף סוף יצאנו מאורות הפלורסנט של המעבדות והספריות אל אור השמש, והיום אנו מקבלים את התעודה לקראתה עבדנו כה קשה. כשמתחילים את הדוקטורט, עושים זאת פעמים רבות מתוך רצון לשפר את העולם. אם זה הרצון למצוא תרופה לסרטן,
הוא הרצון למצוא גישות חדשות ויעילות יותר להוראה וחינוך. ככל שמתקדמים בדרך מבינים שהמטרות הללו הן מטרות רחוקות, שבדרך כלל דורשות עבודה של מספר אנשים ולא של דוקטורנט בודד. אנו מבינים שלמעשה תפקידנו כאן הוא להוסיף למאגר הידע הקיים ולקדם את האנושות ולו במעט לעבר עתיד טוב יותר. כדוקטורנטים שעושים ואוהבים מחקר התרגלנו לשגרה שכל שאלה שנרצה לשאול הינה לגיטימית כל עוד יש בה עניין אקדמי, אף אם היא לא מובילה באופן ישיר לפיתוח מעשי, והעיקר שתאפשר הגדלה של מאגר הידע האנושי, ורצוי שהתשובה גם תגיע בזמן הנכון, זאת אומרת לפני שמישהו אחר מפרסם את זה. והנה אנחנו עומדים או יושבים כאן בסיומה של דרך ארוכה יותר או פחות, ולפנינו ניצבות החלטות חשובות. עלינו לעזוב את החממה שבה צמחנו בשנים האחרונות באוניברסיטה, לעצור רגע ולחשוב מה הלאה. האם אנחנו רוצים להמשיך במחקר אקדמי, או אולי לצאת לעולם המעשי יותר לפרקטיקה. בכל מקרה, תהיה החלטה אשר תהיה, אני מאחלת לי ולכולנו שהסקרנות, כמו גם ההתמדה והסבלנות, יוסיפו להיות חלק בלתי נפרד מחיינו האישיים והמקצועיים. אז אמנם אנחנו מקבלים דוקטורט אישי, אבל לא היינו יכולים להגיע לכאן לבד. תודה רבה לאוניברסיטה העברית על שהייתה לנו בית בשנים האחרונות, וסיפקה לנו את התמיכה והתשתיות לערוך מחקרים ברמות הגבוהות ביותר. ברצוני להודות לאוניברסיטה על דבר נוסף. למרות אחוזים דומים של גברים ונשים הלומדים לקראת תארים מתקדמים באוניברסיטאות בארץ, מספרן של הנשים בדרגים האקדמיים הגבוהים בארץ נמוך משמעותית ממספר הגברים. בכינוס לנשים לקראת יציאה לפוסט דוקטורט בו השתתפתי, שמחתי לשמוע כי נעשים באוניברסיטה מאמצים רבים על מנת לקדם שוויון בין המינים גם בדרגים הגבוהים, ואני מברכת על כך. עבודתו של הדוקטורנט לא מתחילה מריק. אנחנו בונים את המחקר שלנו תוך התבססות על מחקרים קודמים שנעשו בעולם וכאן באוניברסיטה. כדי לעשות זאת אנחנו זקוקים לעזרה והכוונה. תודה לקולגות, לחברינו למחקר ולחברי הוועדות המלוות שסיפקו לנו תמיכה מדעית ודלתם הייתה פתוחה עבורנו. יותר מכולם היו אלה המנחים שלנו שעזרו, הכווינו, יצאו, מקדו כשיצאנו קצת מהפוקוס, אפשרו לנו לצאת מהפוקוס וללכת לכיוונים שמשכו אותנו, ובעיקר היוו עבורנו השראה והראו לנו מה זה אומר להיות חוקרים. תודה לכם. ותודה אישית ממני למנחים שלי, פרופסור דנה וולף, פרופסור זכריה זקאי רונס ופרופסור עמוס פנט. לאורך הדרך יש הרבה עליות ומורדות. אצלנו במסדרונות אומרים שכל דוקטורנט צריך פסיכולוג צמוד שיעזור לו להתמודד עם המניות ועם הדיפרסיות. במובן זה כנראה משתלם להיות דוקטורנט במחלקה לפסיכולוגיה. אז אם לא פסיכולוג צמוד, תודה רבה למשפחות ולחברים שסיפקו תמיכה והכלה לאורך התקופות הטובות יותר ופחות במהלך הדרך. אם יש הזדמנות לומר את המשפט, אני רוצה להודות להוריי שהביאוני עד הלום, זאת בוודאי הטובה והראויה ביותר. תודה רבה אמא ואבא על הכל. ועוד דבר לסיום. המחקר שלי עסק בדרכי המעבר של נגיף ה-CMV מהאם לעובר בזמן ההיריון ובהשלכות של תהליך זה. אם בתחילת דבריי אמרתי שאנו יוצאים אל הדרך עם תקוות לשנות את העולם ובמהלכה קצת מתפכחים, אני רוצה לעמוד על נקודה זאת ואולי אף להסתכן ביומרנות. אני חושבת שאם וירוס אחד קטן, בגודל כמה ננומטרים, יכול להשפיע בצורה כל כך משמעותית על האדם אותו הוא מדביק, הרי שגם אנחנו, הדוקטורים החדשים, טומנים בחובנו את היכולת להשפיע על העולם בצורה משמעותית. תודה רבה. תודה לך, דוקטור יסקה וייסבלום, על דברייך. קהל נכבד, נקום לשירת התקווה. Can you rise for the singing of Hatikva, the national anthem? Thank you.
תם הטקס, קהל נכבד, אתם מוזמנים לקבלת פנים לכבוד מקבלי תוארי דוקטור ברחבה על שם סטנלי לנגנדורף שמעל היציאה מהאמפיתיאטרון. That concludes our ceremony. Thank you, ladies and gentlemen, and good evening. שלום רב.